לשפיץ. ואז הכדור יצא להסתובב קצת לפינות. עכשיו, גיא יצלם את זה לפינה השנייה. הנה, ככה בועטים מסובבת ראשונה. ועכשיו אנחנו נעשה עוד מסובבת. זה אותו דבר, פצצה שאתה תוקע פה. אז בואו נתאים לכם. עכשיו נעשה עוד כמה בעיטות של זה ונגמור את הסרטון. נעשה עוד 10 או 5. הנה בעיטה. גול יפה מאוד. נשקוף פנימה. זה לא יסובב. זה המסובבת. זה המסובבת. עכשיו עוד מסובבת. כמו שאתם יודעים ככה. ככה. עוד 3 בעיטות. עוד איזה 5 בעיטות נעשה. עוד פעם נמחל כזה ככה. זה אין סיכוי. שוער לא כל כך כזה התעורר היום. גם הוא לא כל כך רצה לעשות איתנו את הסרטון. כמעט שכחנו. תנו לייק לרוני וגיא, לאתם רויאל ולצור גרימן. זה ממש יעזור לערוצים שלנו. נבד עוד 2 בעיטות. עכשיו את הבעיטה החלשה. יש עוד 3 בעיטות בערך. 3. נעשה עוד 3 בעיטות ונגמור את הסרטון שלנו, חברים. גול ראשון. גול שני. עוד בעיטה ואנחנו גומרים את הסרטון. עכשיו אתם תחליטו איזה בעיטה אני אבעט, את הפצצה או את המסובבת. איך עושים? אנחנו נבעט את הפצצה. פצצה לבעוט ובועטים.